השיטה של פטנג'לי נקראת רג'ה יוגה. פירוש המילה רג'ה הוא מלך. ובאמת בתקופות הקדומות בהודו, מלכים נהגו לתרגל את השיטה הזאת, נהגו לתרגל מדיטציה. כך בדיוק באותו דבר, בגבגבת גיטה, קרישנה אומר לארג'ונה, אני נתתי את היוגה הזאת לביבשבט, שהוא היה מלך, והוא העביר אותו הלאה לשולשלת המלכים, הקשטריה, שניהלו את החברה בהודו. וזה מעניין כשלעצמו, שאנשים שהיו בעמדות כל כך חשובות וכל כך, עם אחריות כל כך גדולה, הם תרגלו יוגה. הם תרגלו יוגה כדי להגביר את היכולת שלהם, כדי להיות מסוגלים לבחון את הסיטואציות השונות בצורה נכונה, כדי לתת עצות נכונות לאנשים, כדי לנהל את הממלכה בצורה הגיונית, בלי שחיתות, בלי בלגנים. אז זה הסבר אחד מדוע השיטה נקראת רג'ה יוגה. היבט שני, יוגה מלכותית. מה הפירוש יוגה מלכותית? יוגה שאנחנו לא צריכים להתאמץ בה כדי להגיע להתנסות ביוגה. אנחנו יודעים שמלך בתקופות הקלאסיות היה נוהג לנהל את הממלכה בלי הרבה מאמץ. הוא לא היה יוצא החוצה ועודר את האדמה ועובד קשה בשמש. היו אנשים שהיו עושים עבורו את כל הדברים האלה. זאת אומרת, המלך הוא פועל בצורה מינימלית, ובעצם הנוכחות שלו הממלכה מתנהלת. העניינים קורים כמו שהם צריכים לקרות. וכך בדיוק באותו צורה, היוגה הזאת של פטנג'לי היא יוגה ממלכתית. יוגה שאנחנו לא צריכים לעמול קשה, להזיע קשה, להתרכז, להתאמץ, לבלות שנים ארוכות בטאפס ובכל מיני דברים כאלו כדי להגיע לחוויה הזאת של יוגה, לחוויה בסמאדי, החוויה הטרנסדנטלית הזאת. זה צריך להיות קל, פשוט וחסר מאמץ, ולכן זאת יוגה מלכותית.